בבטרה דף קנ"ב, מתחילים בעזרת השם, תחילת העמוד, במילה יתמר. ביום כ"ג סיוון כתבו סופרי המלך אחשוורוש שהיהודים ניתן להם להיקהל ולעמוד על נפשם, להילחם ולהשמיד את כל מבקשי רעתם וחתמו בטבעת המלך ומסרו את הכתבים בידי ארצים רוכבי הרכש, החשטרנים. מה זה רוכבי הרכש? רוכבי הסוסים. זאת אומרת, רכש זה סוס. מביאה הגמרא, חולה שנוטה למות, שנתן מתנת שכיב מרה את כל נכסיו לאחרים לפני מיתתו. שכתוב בה שעשו קניין בבית מדרשו של רב משמו, משמי דה רב האמרי, אמרו ארכבי עטרי ריכשי הרכיבו את המתנה הזאת על שני סוסים ריכשי, על שתי כוחות כמו שהגמרא תפרש מיד ושמואל אמר לא ידענה מהי אדון בה אני באמת לא יודע מה הדין במקרה הזה והגמרא מבארת קודם את דברי רב. בבית מדרשו של רב בשמו, משמי דרב אמרי, אמרו ארכבי אתרי ריכשי, זאת אומרת המתנה הזאת היא בשתי כוחות. מצד אחד הרי היא כמתנת בריא, ומצד שני הרי היא כמתנת שכיב מרע. לגבי מה הרי היא כמתנת בריא? שאם עמד מחוליו, כמו בריא שנתן מתנה, אין דבר כזה שזה בטל, גם כאן אינו חוזר. ולגבי מה הרי היא כמתנת שכיב מרע? שאם בין המתנות שהוא נתן, הוא אמר, הלוואתו שפלוני חייב לי, אני נותן אותה מתנה לפלוני, אז זה מועיל, הלוואתו לפלוני. ואף על פי שאין כאן את הלווה שחייב את הכסף, ואין כאן את אותו אחד שנותנים לו את המתנה הזאת, את פירעון החוב, זה לא מעמד שלושתן, שזה תמיד קונה, תמיד מועיל, אף על פי שיש כאן רק את המלווה, שהוא כעת החולה שנוטה למות, זה מועיל. כיוון שזה כמו מתנת שכיב מרע שבמקרה הזה זה מועיל זה דברי רב ושמואל אמר אני לא יודע מה לדון כאן לא ידענה מאי עדון בה שמא כיוון שלא היה צריך קניין ובכל זאת לא עשו אז עקרו את כוח מתנת שכיב מרע מזה ולא גמר בדעתו להקנותו אלא בשטר כמו בריא והרי קניין שטר אפשר לעשות רק בחיי הנותן ופה הוא התכוון לעשות את זה כמו מתנת שכיב מרע ואין שטר לאחר מיתה. שכיב מרע מקנה לאחר מיתתו. וכאן הוא הרי התכוון לתת, לתת את זה בשטר. כמו שכיב מרע אחרי מיתתו. אז כאן זה לא כמו שכיב מרע. וגם מצד שני מתנה רגילה אין כאן כי אי אפשר להקנות אחר מיתה וכאן הוא התכוון להקנות אחר מיתה. מביאה הגמרא ורמי דרבה דרב ודשמואל לדשמואל. יש סתירה גם בין דברי רב וגם בדברי שמואל, מה שהם אמרו כאן למה שהם אמרו במקום אחר. דשלח רבין בשם רבי אבאו, משמי דרבי אבאו, הבו יד אי, תהיו יודעים, ששלח רבי אלעזר לגולה בשם רב, משום רבינו. חולה נוטה למות, שכיב מרע, שאמר, כתבו ותנו מנה לפלוני, ואחר כך הוא מת. אין כותבין ונותנין אחרי שהוא מת, כי הרי הוא אמר לעשות שטר. שמא לא גמר להקנותו בעל פה כמו מתנת שכיב מרע, אלא רק בשטר. וכעת אין שטר לאחר מיתה, כמו דברי שמואל. אז אם כן רואים כאן שרב פתאום אומר כמו דבריו של שמואל, אז זה סותר את מה שהוא אמר קודם. ומצד שני, אמר רב יהודה אמר בשם שמואל, ההלכה היא הלכתה, כותבין ונותנין. שהוא ציווה לכתוב, מה שהוא אמר לעשות שטר זה בשביל להוסיף על כוחו, שיהיה כמו מתנת בריא, כמו דבריו של רב, אז אם כן... דבריהם של רב סותרים ודבריהם של שמואל סותרים. קשא דרב אדררב וקשא דשמואל עד שמואל. תרץ את הגמרא. דברי רב על דברי רב לא קשא, זה לא סותר. מה שרב אומר שכותבים ונותנים, מדובר דקן ומיניה, שממש עשו קניין, אז הוא ייפה את כוחו גם כמו מתנת שכיב מירה וגם כמו מתנת בריא. מה שרב אומר שלא כותבים, מדובר דלא קן ומיני. שלא הספיקו לעשות קניין. מה ש... היה סתירה בין דברי שמואל על דברי שמואל לא קשיא, זה לא סותר, כי מה שהוא אמר שכותבים ונותנים זה דווקא שהוא הוסיף בשטר וקנינא מיניה, כמו שנראה בהמשך, הוא במאפה את כוכרו וזה באמת מקרה מיוחד שנראה בהמשך ששמואל מודה שזה כן מועיל. מספרת הגמרא יתיב ישב רב נחמן בר יצחק אחרי רבה, אחרי דה רבה ויתיב רבה, רבה ישב לפני רב נחמן, כמי דה רב נחמן וכביים הנה רבא רב שאל את רב נחמן ורב נחמן בר יצחק שומע את, את הדיון את הדברים הוא שואל אותו שאלה כזאת מי אמר שמואל וכי הוא אמר דבר כזה שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ואין שטר לאחר מיתה? והרי אמר רב יהודה אמר בשם שמואל שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים אף על פי שעשו קניין קנו מידו אם הוא עמד מחוליו הוא חוזר בו ממתנתו שבידוע שלא היה הקניין אלא מחמת המיטה. משמע שאם הוא מת המקבל קנה, אף על פי שהיה כאן קניין, לא אומרים שאולי הוא גמר בדעתו להקנות דווקא בשטר. ואחבילי בידי. רב נחמן עשה איזה סימן לרבה והשתיק, ואז רבה שתק. כי קם כשרב נחמן קם והלך, אז רב נחמן בר יצחק שמע את הדברים, הוא שאל את רבה, אמר רב נחמן בר יצחק לרבה, מה היה אחבילך? איזה סימן הוא הראה לך? אמר לי, אז רבא ישיב לו, לא. הוא רמז לי שזה לא סותר. כי מה ששמואל אמר, קנה, מדובר במאפה את כוחו. נו, ומה זה מאפה את כוחו? איכי דמי מאפה את כוחו? אמר רב חיסדה שהוא כותב בשטר, והקניין שקנינו מהחולה הזה, בא להוסיף על המתנה הזאת, וקנינה מיניה מוסיף על מתן תדה, לייפות את כוחו חוץ מהמתנה בעל פה. במקרה כזה גם שמואל מודה שיש כאן גם את הכוח של... קניין וגם את הכוח של מתנת שכיב מרע. אומרת הגמרא, פשיטא, אם החולה שנוטה למות כתב לזה את נכסיו, אבל הוא לא נתן לו את השטר, ואחר כך הוא כתב למישהו אחר את נכסיו, לזה. היינו, זה מה שראינו, דחייאת הרב דימי, כשהוא הגיע מארץ ישראל לבבל, הוא אמר, מתנת שכיב מרע אחת מבטלת מתנת שכיב מרע אחרת, דייתי כי מבטלת דייתי כי. ומה שהוא כתב אחר כך זה מה שקיים. ואם אותו חולה כתב את נכסיו וזיכה את השטר לזה ואחר כך כתב את נכסיו וזיכה את השטר לאדם אחר זאת אומרת הוא לא רק כתב אלא גם זיכה והקנה לאחד ואחר כך הקנה על השני רב אמר הראשון קנה כי הוא הקנה לו את זה קודם הוא לא יכול אחרי זה להקנות למישהו אחר דבר שהוא כבר הקנה לראשון ושמואל אמר השני הוא זה שקנה הסיבה שרב אמר ראשון קנה כי הרי היא כמתנת בריא הוא הולך לשיטתו שמתנת שכיב מרע שכתוב בקניין מקבלת את שתי הכוחות, גם של מתנת בריא, אז אם כן, מתנת בריא הוא לא יכול לחזור בו, ומה הסיבה ששמואל אמר שהשני קנה? הרי היא כמתנת שכיב מרע, הוא הולך לשיטתו, שהוא אומר, לפי דעתי אני לא יודע מה דנים במקרה כזה, שהשכיב מרע כותב קניין, וכיוון שהוא מסתפק, אם בכלל היה כאן קניין, אז השני קונה, הראשון לא קנה. שואלת הגמרא והרי כבר נחלקו בזה רבו שמואל, הפליגו בה אחד הזימנה, ו... כבר היה את הוויכוח הזה, למה צריך להביא את אותו ויכוח פעם שנייה? היה ויכוח לגבי מתנת שכיב מרע שכתוב בקניין, ותרצה את הגמרא, צריכים להביא את הוויכוח בשתי המקומות. דאי יתמר בהא, אם זה היה נאמר במקרה ההוא, הייתי אומר, בהא כאמר רב, דווקא אז אומר רב שאותו אחד מקבל גם דין מתנת בריא, משום דקנו מיניה, כי היה כאן קניין, אבל בהא כאן במקרה שלה, שלא עשו קניין, דלא קנא מיניה. היי hey, מה הייתי אומר שאין לו את הכוח של מתנת בריא כי לא היה כאן קניין בפועל ומודה לי לשמואל הוא יודה לשמואל והיא יתמה הרבהה אם זה היה נאמר כאן הייתי חושב דווקא כאן שלא עשו קניין באכא אמר שמואל שאין כאן תוקף של מתנת בריא אבל בהך כשכן עשו קניין יש דברה שהוא ייפה את כוחו כמתנת בריא hey, היי מודה לי שמואל לרב אולי הוא יודה שזה כן עם תוקף של קניין גמור כמו מתנת בריא, צריך ולכן צריך לחדש הם נחלקו בשני המקומות. כך בסורה שנו את הוויכוח של רבו שמואל, מתנו הכי, אבל בפומבדיטה שנו בצורה אחרת מתנו הכי. אמר רב ירמיה בר אבא, שלחו ליה מביתו של רב לשמואל, ילמדנו רבנו. ביקשו משמואל שיאמר שיאל... להם מה הדין של שכיב מרע, חולה נוטה למות, שכתב כל נכסיו לאחרים וקנו מידו, עשו גם קניין. מה הוא? שלח להוא, אז הוא שלח להם. כיוון שהיה כאן קניין, אז, הוא... אז ההוא שקנה זכה, והחולה לא יכול לחזור בו. אין אחר קניין כלום. וכל שכן שהוא לא יכול עכשיו להקנות את זה למישהו אחר. התלמידים היו סבורים בהתחלה מיניה תלמידים של רב היו סבורים בהתחלה, הנה מילי מתי 아, הוא לא יכול לחזור בו ממה שהוא הקנה לראשון ודווקא אם הוא רוצה להקנות את זה לאדם אחר אבל אם הוא עמד מחוליו והוא רוצה להחזיר את זה לעצמו לא מנעו אותו והוא יכול לחזור בו אמר לו להורב חיסדא כי עת רב הונא מקופרי כשהוא הגיע פרשה שאפילו לעצמו הוא לא יכול לחזור בו בין לעצמו בין לאחרים הוא לא יכול לחזור בו במקרה שהוא עשה קניין. מספרת הגמרא ההוא חולה נוטה למות שכתב נכסיו לאחרים והוא גם עשה קניין, דקן ומיני, והוא עמד מכל יום והוא רצה לחזור בו, עטא לקמי דרבונה, אמר לו רבונה, מה אהיה עבד לך, מה אני אעשה, בשבילך דלא אקנית, כי דמקנו אין שלא הקנית כמו שחולה נוטה למות רגיל מקנה, כי אתה עשית גם קניין, כיוון שעשית קניין אתה כבר לא יכול לחזור בך ועד כאן דף קנ"ב